Spreaker, so good. We have all platforms. ברשות מוריי ורבותיי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו וגיענו לזמן הזה. והיא בימי חשברוש וחשברוש, המולך מהודו ועד כוש, 27 מדינה, בימים ההם כשבת המלך החשברוש, על כיסא מלכותו אשר, בשושן הבירה בשנת 3 למלכו, עשה משתה לכל שריו ועבדיו, חיל פרס ומדי, הפרטמים ושרי המדינות לפניו. בערותו את עושר כבוד מלכותו, ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים שמונים, ומעט היום ובמלאות הימים האלה, עשה המלך לכל העם נמצאים בשושן הבירה, למי גדול ועד קטן, משתי שבעת ימים בחצר גינת, ביתן המלך, חור, כרפס ותכלת, אחוז בחבל בוז וארגמן, על גלילי חסף ובעמוד שש, מיתות זהב וחסף, על רצפת פעד ושש, בדר וסוחרת, והשקעות בכלי זהב, וכלים מכלים שונים, ואין מלכות רב, כיד המלך, והשתייה חדת אין אונס, וכן יסד המלך, על כל רב ביתו לעשות כרצון, איש ואיש, גם בשתי המלכה, עשתה משתי אנשים את המלכות אשר המלך, אחשוורוש, ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין, אמר למומן, ויסתה חרבונה בכתב אבקתה, זטל וחרקס, 17 עיזים, המשרתים את בני המלך, אחשוורוש, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בחדר מלכות, להראות העמים והשרים את יופיים, כי טובת מראה היא, ותמען המלכה ושתי לבוא בדבר המלך, אשר ביד הסריסים, ויקצוף המלך מאוד, וחמתו, בערבו, ויאמר המלך לחכמים ולעי העיתים, כי כן דבר המלך, לפני כל יודע עד עד ודין, והקרוב אליו, קרשנה, שתר לדמת הדרשיש, מרס מרסנה ממוכן, שבעת, שרי פרס ומדי, רואה פני המלך, היושבים ראשונה במלכות, כדעת מה לעשות המלכה ושתי, על אשר לא עשית את מה המלך, המלך החש בראש ביד, הסריסים, ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו, עוותה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים, אשר בכל מדינות, המלך החש בראש, כי יצא דבר המלכה על כל הנשים, להבזות בעליין בעניין באומרם, המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו, ולא באה, והיום הזה תאמרנה, שרות פרס ומדי, אשר שמעו את דבר המלכה, לכל שרי המלך וכדי, ביזיון וקצף, אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב, ולדי פרס ומדי, ולא יעבור, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש, ומלכותה ייתן המלך לראותה הטובה ממנה, ונשפע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא, וכל אנשים ייתנו יקר לבעלן, למי גדול ועד קטן, והייתה בדבר בעיני המלך והשרים, ויעשה מלך כדבר ממוכן, וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל העם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו ומדבר, כלשון עמו, אחר הדברים האלה כשור. חמת המלך אחשוורוש, זכר את ושתי ואת אשר עשה את ואת אשר נגזר עליה, ויאמרו, נערי המלך משרתיו, יבקשו למלך, נערות בתולות טובות מראה ויפקד. המלך בגידים, בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה, טובת מראה, אל שושן, הבירה אל בית הנשים, אל ידי גסר יש המלך, שומר הנשים ונתון, תמרוקיהם, והנערה שתיתה בעיני המלך, תמלוך תחת ושתי, ויתה בדבר בעיני המלך, ויעס כן. איש יהודי. איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש,
איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים, עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוני המלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר, מלך בבל, והיא אומנת הדסה, היא אסתר בדודו, כי אין לה אבאם, והנערה יפה תואר וטובת מראה ובמות, אביה ואימה, לקחה מרדכי אלו לבד, והיא וישמע דבר המלך בדתו, וביקבץ נערות רבות, אל שושן הבירה אל ידי גיא, ותילקח אסתר אל בית המלך, אל ידי גיא, שומר הנשים, ותיתם הנערה בעיניו, ותיסחד לפניו, ויבהל את המוקעה, ואת בנותיה לתת לה, ואת שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך, וישניה, ואת נערותיה לטוב, בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד, ובכל יום ויום. מרדכי מתהלך למלא חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר, ומה יעשה בה. ובגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש, מקץ היות לה כדת הנשים שנים עשר חודש, כי כן ימלאו ימי מלוכיהן, שישה חודשים בשמן המור, ושישה חודשים בבשמים, ובתמור כאנשים, ובזה הנערה באה אל המלך, את כל אשר תאמר יינתן לה לבוא עימה, מבית הנשים, אל בית עד בית המלך, בערב היא באה, ובבוקר היא שבה, אל בית הנשים שני, אל יד שעש גז ריס המלך, שומר הפילגשים, לא תבוא עוד אל המלך, כי מחפץ בה המלך, ונקרא בשם ובגיעתו. אסתר בת אביחי, דוד מרדכי, אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר הגיא, סריס המלך שומר אנשים, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה, ותילקח אסתר אל המלך אחשוורוש, אל בית מלכותו, בחודש העשירי וחודש טבת, בשנת שבע למלכותו, ויהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותיסחן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת ושתי, ויעש המלך משתה גדול לכל שרה ובעבדיו, את משתה אסתר, והנחה למדינות עשה, וייתן מסעת כיד המלך, ויקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך, אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה, באומנה איתו בימים ההם, ומרדכי יושב בשער המלך קצף בקטן ותרש שנסריסי המלך ושומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש, ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על העץ ויכתב בספר דברי הימים, לפני המלך אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. בין המדת האגגי, וינשאו וישם את גזעו מעל כל השרים אשר איתו, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך, קוראים ומשתחווים להמן, כי כן נציבה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי כאומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם. ויגידו להמן לראות היעמדו דברי מרדכי, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן כי אל מרדכי כל היום משתחווה לו, וימלא עליה המן חמה ויפס בעיניו לשלוח יד למרדכי לבדו, כי יגידו לו את עם מרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי, בחודש הראשון וחודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש, כי פלפור הוא הגורל לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש 12 וחודש אדר. ויאמר המן המלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך, ודתיהם שונות מכל עם, ואת דתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב, ייכתב לעבדם בעשרת אלפים כיכר כסף, אשכול על גתי עושי המלאכה להביא אל גנזי המלך. ויעשר המלך את הטבעתו מעל ידו,
וייתן אהלי המן, בין המלד האגגי, צורר היהודים, ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לרווה העם, לעשות בו כתוב בעיניך, ויקראו ספרי המלך, בחודש הראשון מ-13 יום בו, ויכתב, ככל אשר ציווה המן, אל אחשתר פני המלך, ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה, ואל שרי עם ועם, מדינה ומדינה ככתבה, ועם כלשונו, ושם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם, בטבעת המלך, ונשלוח ספרים ביד ארצים, את כל מדינות, המלך אחשוורוש, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, ב-13, בחודש של 12, בחודש הדרוש לעם לבוז, ושגן הכתב לעינת עמדת, בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים להיות העתידים, ליום הזה, הרצים יצאו דוחים את דבר המלך, והדד ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויתרא מרדכי לגדיו, וילבש שק ואפר ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא עד לפני שער המלך, כן אבל שער המלך בלבושת כל מדינה ומדינה, מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, אבל גדול ליהודים, וצום ובכי ומזבט זק ואפר, וצער הרבים ותבונה נערות אסתר וסריסיה, ויגידו לה, ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי, ולשים שקו מעליו, ולא קיבל. ותקרא אסתר לאדר מסריסי המלך, אשר יעמיד לפניה, ותצווה על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה, ויצא התך אל מרדכי, אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויגד לו מרדכי, את כל אשר קראו, ואת פרשת הכסף, אשר אמר המן, לשקול על מזמן הרבה יהודים, לאבדם, ואת פת שגל כתב הדעת, אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו, להראות את אסתר ולהגיד לה, ולצוות עליה, לבוא אל המלך להתחנן לו, ולבקש מלפניו, על רמה, ויבוא עתך ויגיד לאסתר, את דברי מרדכי, ותאמר אסתר לאדך, ותצווהו, אל מרדכי, כל עבדי המלך ועם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החזר הפנימית אשר לא יקרח עדתו להמיד לבד מאשר יושיד לו המלך את שרביל הזהב וחייו אני לא נקראתי לו אל המלך זה 30 יום אבל יגידו למרדכי את דברי אסתר ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך, למלט בית המלך מכל היהודים. כי אם החרש תחרישי בעת הזאת, רבע והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך. תובדו, ומי יודע אם לעת כזאת יגען המלכות, ואת אומר אסתר להשיב אל מרדכי, לך, כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום גם אני ונערותיי אצום כן ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדל וכאשר עבדתי ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד וחצר בית המלך הפנימית נוחה בית המלך והמלך יושב על כיסא מלכותו, בבית המלכות, נוכח פתח הבית, ויהי קירות המלך את אסתר, המלכה עומדת בחצר נשא חיינה בעיניו, ויושב המלך לאסתר, את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרא אסתר, ותיגע בראש השרביט, ויאמר למלך, מלוך אסתר המלכה, ומה בראש הדרך, עוד חוסי המלכות, וינותן לך. ואתה אומר, אסתר על המלך טוב יבוא המלך והמן, היום אל המשנה אשר עשיתי לו,
ויאמר המלך מהרו את המן לעשות את דבר אסתר, ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשת אסתר, ויאמר המלך לאסתר ובשתי היין, מה שלצר וינצל לך ומה ברשתך, עד חוסי המלכות ותעס, ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי. אם מצאתי חן בעיני המלך, אם על המלך טוב, לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשנה אשר יעשה להם, ומחר יעשה כדבר המלך, ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב בחירות, המן את מרדכי ושאר המלך, ולא קם ולא זע ממנו, וימלא המן על מרדכי החמה, ויתאפק המן, ויבוא אל ביתו, וישלח ויבאתו אבן, ואת זה לששתו, ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו, ואת אשר גידלו המלך, ואת כל אשר גידלו המלך, ואת אשר ניסו על השרים ועמדי המלך, ויאמר המן, אף לא הביא אסתר המלכה עם המלך, אלא משנה אשר עשה להקים אותי, וגם למחר אני קראו לה עם המלך, וכל זה איננו שווה לי בכל העת, אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך, ואתה אומר לו זרש אשתו וכל אהביו, יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך, וידעו את מרדכי עליו ובוא עם המלך אל המשתה שמח, והייתה בדבר לפני המן, ויעשה עץ. בלילה ההוא נדדה שנת המלך, בלילה הוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך, וימצא חתוב אשר יגיד מרדכי על בקתנה ותרש שנסר יסייר מלך ומשמרי אסף, אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש, ויאמר המלך מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה, ויאמרו נערי המלך משרת, אבל לא נעשה עמו דבר. לא נעשה עמו דבר, ויאמר המלך מי בחסר, והמן בא לחצר בית המלך החיצונה לאמור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו, ויאמרו נערי המלך אליו, הנה המן עומד בחצר, ויאמר המלך יבוא המן, ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו, ויאמר המן בליבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני, ויאמר המן אל המלך איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רחב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו ונתון ללבוש והסוס, על יד איש משרי המלך הפרטמים, והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, והרכיבו על הסוס ברוב העיר וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו, ויאמר המלך להמן מהר, קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך, אל תפיל דבר מכל אשר דיברת, ויקח המן את הלבוש ואת הסוס וירבש את מרדכי, וירכיבו ברחוב העיר ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו, וישב מרדכי אל שער המלך, והמן התחפל ביתו אבל וחפוי ראש, ויספר המן לזרש אשתו את כל אשר וכל אוהביו את כל אשר קראו, ויאמרו לו חכמה בזרש אשתו אם מזרע היהודי מרדכי אשר רחל עוד היית פה לפניו לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו עודה מדודכים מעימו, וסריסי המלך הגיעו ויביאו להביא את המן אל המשתה אשר עשתה אסתר, ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה, ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין, מה שנתן אסתר המלכה ותינתן לו, ומה בראשתך עד חוסי המלכות ותעס,
ואתה ענסת על כך ותאמר, אם עשיתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי, ובחשתי, כי נמכרנו אני ועמי, להשמי לארום ולבן ואילו. לעבדים ונשפחות נמכרנו וחרשתי, כן עשה שווה, בנזק המלך, ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר, אסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? ותאמר אסתר, איש צר ואויב, המן, הרע הזה והמן, נבעד מלפני המלך והמלכה והמלך, קם בחמתו ממשתי היין לגינה דביתן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר, המלכה, כי רק חלת עליו הרע, המת המלך והמלך. שב מגינה דביתן לבית משתי היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה, ויאמר המלך, גם לכבוש את המלכה עמי בבית. הדבר יצא מבי המלך ופני המן חפו, ויאמר חלבון היחד מן הסריס מבני המלך גם מן העץ, אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן גבוה 50 אמה, ואומר המלך תלו עליו, וידלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שכחה ביום ההוא, נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה, את בית המן צורר היהודים ומרדכי ולפני המלך כי גילה אסתר מעולה ויעשר המלך את הבעתו אשר העביר מהמן ויתנה למרדכי ותעשם אסתר אל מרדכי על בית המן ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך ותיפול לפני רגליו ותק ותתחנן לו להעביר את רעת המן הגגי ואת מה חשבתו אשר חשב על היהודים, ביושת המלך לאסתר אשר בית הזהב, ותח ומסתר, ותעמוד לפני המלך, ותאמר, אם על המלך טוב, ומצאתי חי לפניו, וחשר הדבר לפני המלך, וטובה אני, בעיניו יכתב, להשיב את הספרים, החשבת המן בן המדד האגרי, אשר כתב, לאבד את היהודים, אשר בכל מדינות המלך, כי איכך אוכל וראיתי, ברעה שאימצא את עמי, ואיכך אוכל וראיתי, באובדן, מולדתי, ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה על מרדכי יהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר, ואותו צלו על העץ, על אשר שלה ידו ביהודים, ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך, וחתמו בטבעת המלך כי חטאיו אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך, אין להשיב, ויקראו ספרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי, וחודש שבעה משלושה ועשרים לבוא, ויקראתם, וכל אשר ציווה מרדכי, אל היהודים ולחש דורפנים והפחות ושרי המדינות אשר מהודו ועקוש שבע ועשרים מהמדינה מדינה ומדינה ככתבה ועבר גישונו ואל היהודים ככתבה וכלשונם ויכתוב בשם המלך אחשוורוש ויחתום את הבעת המלך וישלח ספרים ביד הרצים ובסוסים רוכבי הרכש החשטרנים בני הרמחים אשר נותן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להיקהל ולעמוד על נפשם להשמיד ולהרוג ולבד את כל חיל העם, מדינה צרים אותם טף ובין נשים ושללם לבוז ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש בשלושה עשר לחודש השנים עשר וחודש אדר ושגן הכתב להינת את דת בכל מדינה ומדינה גלו לכל העמים ולהיות היהודים עתידים ליום הזה להינתם מאויביהם הרצים יצאו דחופים הרצים רוכבי הרכש החשטרנים יצאו מבועלים מוטפים בדבר המלך, והדעת ניתנה בשושן הבירה, ומרדכי יצא מלפני המלך, בלבוש מלכות, חרב וחמור ועטר זהב גדולה, ותחליל בוז ועל גמל, ועין שושן, צהלה ושמחה, ליהודים הייתה אורה ושמחה, וזזו מכה וכל מדינה ומדינה, וכל עם בעיר, מקום אשר דבר המלך, ודתו מגיעה, שמחה וססון ליהודים, משתה ויום טוב ורבים, מעמי הארץ מתייעדים, כי נפל פעל היהודים עליהם, ובשנים עשר חודש, וחודש אדר בשלושה עשר בו, בשלושה עשר יום בו, אשר הגיע דבר המלך ודתו לעשות ביום, אשר סיברו והיהודים לשלוט בהם ונהפוכו, אשר ישלטו היהודים המה, בסונם, נקלו היהודים בעריהם בכל מידת המלך אחשוורוש, יש לו עייד מבקשי רעתם, ויש לו עמד לפניהם, כי נפל פחדם על כל העמים, וכל שרי המדינות, והאחשדר פנים,
והפחות, ועושה המלך אשר המלך, מנסים את היהודים, כי נבל בחד מודחי עליהם, כי גדול מודחי בבית המלך, ושומעו עולה בכל המדינות, כי האיש מודחי הולך וגדול, ויקו היהודים בכל אויביהם, מכת חרב והרג ואבדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם, ושושן הבירה הרג והיהודים ואבד. 500 איש בית בחנן, בית אלפון, בית אספת, בית בורת, בית הדל, בית הרידה, בית הרמש, בית הריסה, בית הרידה, בית ויסת, עשה ערב, בני אמן. בין המדת הצורי היהודים הרגו, בביזה לא שלחו את ידם ביום ההוא. במספר הרוגים בשושן הבירה לפני המלך, ביום המלך לסר המלכה, בשושן הבירה הרגו היהודים והבד. 500 איש בית עשת בני אמן, בשל מדינות המלך מעשו, ומה שנצר וינתן לך, ומה ברש הדרעון ותעס. ואתה אומר, יש להם על המלך טוב, וינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום, ונעשה את בני המן, איתו על העץ. ויאמר המלך לעשות כן, ותינתן על בשושן, ונעשה את בני המן, נטלו ויקהלו היהודים אשר בשושן, גם ביום 14 לחודש אדר, ויהרגו בשושן, 300 איש בביזה, לא שלחו. את ידם ושאר היהודים אשר בנות המלך נקלו ועמות הנפשם ונוח בבהם והרוג בסונם 50 ובביזם לא שלחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח ב-14 בו ועשו אותו יום משתה בשמחה והיהודים אשר בשושן נקלו ב-13 בו וב-14 בו ונוח ב-15 בו ועשו אותו יום משתה בשמחה על כן היהודים הפרזים, היושבים בערי הפרזות, עושים את יום 14 לחודש אדר, שמחה ומשתה ויום טוב, ומשלוח מנות, איש לרעהו, ויכתוב מרדכי את הדברים האלה, וישלח ספרים, את כל היהודים אשר בכל מדינות המלך, אחשוורוש, הקרובים, והרחוקים, לקיים עליהם, להיות עושים את יום 14 לחודש אדר, ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה הקיימים, השנה חובם היהודים אוהביהם, והחודש אשר נפר להם יגון לשמחה ומאבל ליום טוב לעשות אותם. ימי משתה בשמחה, ובשלוח מנות ישלרי ומתנות לאבנים, וקיבל היהודים את אשר יחלו לעשות, ואת אשר כתב מודחי עליהם כי המה. בין המדת האגגי, צורר כל היהודים, חשב על היהודים לאבדם ובלבור, והיא בלבור הגורלה ומה מול אבדם, ובבואה לפני המלך, אמר עם הספר, ישו מעטבתו הרע, אשר חשב על היהודים על ראשו ותלו אותו ואת בניו על העץ, על כן קראו להם אלה פורים על שם הפור, על כן, על כל דברי האיגרת הזאת. ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם, קימו וחיבלו היהודים עליהם ועל זרע ועל כל הנביאים עליהם, ולא יעבור. להיות, עושים את שני הימים האלה ככתמה וכזמנה בכל שנה ושנה, והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה, ועיר ועיר, וימי הפורים האלה, לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יעשו מזרעב, ותכתוב אסתר המלכה ותביא חיל, ומרדכי היהודית כל תוקף, לקיים את איגרת הפורים הזאת, השנית, וישלח ספרים אל כל היהודים, אל 17 מהמדינה, מלכות אחת וראש, באמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מודחי יהודי וסתר המלכה וכאשר קיימו על נפשם ועזרם דברי עצומות וזעקתם ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ והים וכל מעשה תוקפו גבורתו ופרשת גדולת מודחי אשר גדולו המלך הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכם מדי ופרס כי מודחי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודי ורצוי לרוב אחיו דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הרע ותריבנו ועדן נתיננו והנוקם ודגמתנו והמשלם גמול לכו בנפשנו והנפרא לנו מצרינו. ברוך אתה אדוני הנפרא לעמו ישראל מצרים. מכל צעריהם האלה המושיע, ארור אמן, ברוך מודחי, ארור עזרת, ברוך אסתר, ארורים כל הרשעים, ברוכים כל ישראל, וגם חרבונה זכור לטוב, וגם חרבונה זכור לטוב. חג שמח, everyone, tomorrow we have same thing on Facebook, show the people from Facebook, the people we have here on the screen, 40 people,
here, for people there. I hope everybody feels better. Anyone who's because of quarantine, because of the corona, good refuah, good healing to all. Amen. Good to see you all. Rezat Hashem, tomorrow at 11 a.m. 11 a.m. Eastern time and 8 a.m. Pacific time, do another reading. Join the same way, either on Zoom or on Facebook. Good to see you all. Thank you. Sameach, להתראות. תודה רבה, רבי. בשמחה, my pleasure. Sameach. Hey. Thank you so much. Wow, seeing a lot of old friends. Okay, all the best. Bye-bye. Hi, bye, bye-bye. Hi, bye.